קורה חברים? ברוכים הבאים לעוד סרטון חדש, אריאל DH14 והיום אנחנו בסטמבל גייז. כן, מי ששואל אותי למה אתה לא עם הרובוט, יש לך סקין של רובוט, זה סקין לג'נדרי ולג'נדרי זה טוב, למה אתה עם סקין אפיק? כי זה הסקין הכי אהוב עליי שיש לי, ואני אולי חלקכם ראיתם את השורט, אבל לא אכפת לי. יאללה, בואו נתחיל. קדימה. או, לא באמת, רק לא זה. רק לא זה. שלא נראה. שלמה. יום, שני דביסטים. They are my brothers. Don't you first? נו באמת. רק זה. בטח אלה עם הכדור נהנים כי זה קל להם. טוב, רק ההתחלה. אני לא הולך על חתיכות כי אני גרוע בזמנים. יאללה. יואו, יש לו פה מיסטר ביסט פיישל. כאילו גם אני נראה לי הייתי משיג אותו אם הייתי משיג את ה-1200 ג'יימס. אין לי 1200 ג'יימס בשביל סיכוי. יש לי 109. let's go, אחי. איך שרדתי את זה שם, כן. אין כזה באמת דבר בוסקאבלה, זה סתם קבוצה שהמצאתי בתוך הפיפה, בקריירה בפיפה. יאללה. הנמכתי קודם את המשחק, כי אולי לא שמעתם אותי טוב. עכשיו בטח תשמעו אותי יותר טוב מקודם. ממה שהיה קודם, כאילו.
אוקיי, בשלב הזה אני סבבה. חוץ מבחלק האחרון של הירוקים, זה כבר מטריף. יאללה. הגלגלים זה ממש קל. הגלגלים זה החלק הכי קל בכל המשחק שיש בשלב. מה? אוקיי. רציתי ללכת מהצד אבל לא נורא. יאללה, קדימה. נו באמת. לא. פליז לא. לפחות תמותו מהר אם אתם מביאים לי את השלב הזה. אוקיי, 2 מטר זה כבר טוב, 3. אני בטוח אני לא עכשיו. אומייגאד. 6 מטר, יאללה. עוד 2. עוד 1. אוקיי. 2 גמרים ברצף, אבל 2 ניצחונות ברצף לא נראה לי צריך 2 ניצחונות ברצף. כי הפעם האחרונה שעשיתי את זה, זה היה לפני שעזבתי את המשחק. חזרתי לפני 2-3 לא יותר. אני רק אומר, אני ממש גרוע בשלב הזה. אני יודע שגם אמרתי את זה בגמר הקודם וניצחתי, אבל בזה אני מאוד מאוד גרוע. אוי לא, אני כזה רחוק. לא, אני לא אצליח. היה חמוץ. כן. טוב. אז ביי ביי. תעשו לי סאב. ותעשו לייק. וגם תשתפו את הסרטון הזה לחברים שלכם. יאללה ביי.